se voglio sapere ti ammazzi la mia mozza mi stai aiuti me chiamo Kennedy. Yo me fa vivo, ma io se me dissemo che a così ma non mi fa sempre via che guida lì non mi fa sempre un cola bacca pece lì un cola se me sa per oti pina cola dalla cece lì pina cola se me sa dregoti stima la scesima cece lì se me apre oti a wice lì a per terria oke oke se me a sa cece lì יש לי שתי ניידים מוכנים לעסקים ערימה של בגדים מחביאים ומחפשים יש לי שתי אופנועים שנוסעים בכל העיר ויש לי ציפורים שעפות באוויר ואל תנסו אני לא מבחד ניסיתי כבר פעם עדיין עובד המתכון רק אצלי הוא עדיין בודד כל הכלים עדיין מודד עדיין נותן כן הוא בין האזורים ועדיין סופר כן את כל המספרים אין אותי לא רואים אין אותי אני דני די כולם מחפשים זורק את הסיר זורק אותו וואלה וואלה נהיה חם ספר בפה שלי קשר נסיתי לצאת בטוחם ולא יצא לי חכם קם לי בלילה שוטף את הפנים שוטק את הסלין זה עושה לי נעים לא רוצה רוצה תמריץ ותמיד שאתה לא מאמין כן, אני לא מדבר אותי, יו דבר איתי רק מספרים שכוב פה פטיש שכוב על מיטת מסמרים אוקיי, ידעת, פאקינג, פרה מה? שם אותך בגריינר אחרי ההופעה אוקיי חפשי אותי בפיינגר תמונה, זה אני שם מחייך תפיסי את האימג' ותניחי לצידך הערב הולך ודועך, הכל מסתובך, אז חותך מתחיל לצאת עם החותך יש לך את הגוף המושך, את יודעת שנורוז נושך את יודעת שנורוז הוא שך, את יודעת שאני לא משחק פה בקרקי בוא נשחק משחקים כמותקי אוקיי שבוע תעצור על שירק שני כיוון שני את הכיוון